היום אני הולכת להכין את הקרמבל קוקיז הכי ענקי שתראו בחיים שלכם. כל סוגי השוקולדים, כל סוגי הסוכריות, כל סוגי עדשים בתוך בצק אחד ענקי. קילו קמח, כן, קילו קמח. בדרך כלל שמים 3 כוסות לעוגיות, אני שמה קילו קמח לעוגיה אחת. זה הולך להיות מטורף ומושחת בטירוף, אני אפילו לא יודעת אם זה ייכנס לי לתנור. אז לפני שאנחנו מתחילים בטירוף המטורף הזה, תירשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לי בתגובות איזה דברים מטורפים אתם רוצים שאני אכין. בואו נתחיל. עכשיו אני פשוט הכנסתי את כל השוקולד על הבצק, כן, פשוט טיבלתי בכל מתוק אפשרי. כל התוספות המושחתות שלי, הכל פנימה. זה הולך להיות חלום במנה אחת. וואו, מושחת בטירוף. ועכשיו זה פשוט יצא מהתנור. תראו איזה חם, רך, פריך, כל התוספות מותחות בדיוק כמו שצריך. אני לוקחת ביס, כל כך טעים, כל כך מושחת, פשוט חלום. אתם חייבים לראות את זה בעצמכם. טוב, זה מה שנשאר מהעוגיה. אין, אי אפשר עוד לחסל, אנחנו 7 אנשים, וזה מה שהצלחנו לחסל בו, אז... טוב, נתראה בטירוף הבא, ביי.